דבר אדוני אל משה לאמור, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו לאדוני בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל הקודש, 20 גרה השקל, מחצית השקל תרומה לאדוני. העשיר לא ירבה וכולי, ולקחת את כסף הכיפורים. אז קודם, לפני שמתחילים, אולי הזכרנו את זה בשנים שעברו, אבל זה דבר שצריך לזכור אותו. המדרש אומר שכשהקדוש ברוך הוא אמר למשה, זה ייתנו כל העובר על הפקודים. משה רבנו נתקשה. מה משה רבנו נתקשה? הקדוש ברוך הוא אומר, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם. אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, לא פדו יפדה איש, לא ייתן לאלוהים כופרו, ויקר פדיון נפשם. אתה אומר לי, ונתנו איש כופר נפשו, אדם יכול לתת כופר נפש לעצמו? יש מציאות, אדם יכול לתת כופר נפש על מה שהוא עשה? הם עשו את העגל, אלה אלוהיך ישראל אשר יעלוך מארץ מצרים. כזאת כפיות טובה, כזה חוצפה, הגמרא אומרת, זה עלובה קלה שעושה שטויות תחת החופה. זה עלובה בלשון חוצפה, את לא מתביישת. אין לך מתי לזמן, את הזדמנויות לעשות שטויות רק בחופה. ועם ישראל נרדין נתן רחו, איפה? עד שהמלך ממסיבו נרדין נתן רחו. עכשיו קיבלו את התורה, עכשיו אמרו נעשה ונשמע. כבר אומרים אלה אלוהיך ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, ונתנו איש כופר נפשו. אז משה עמד ככה, פותח את ידיך, ריבונו של העולם. איזה כופר נפש? מה הם יכולים לתת לך כופר נפש? אמר לו משה, הקדוש ברוך הוא למשה, לא כמו שאתה חושב, אני חושב. לא כמו שאתה חושב. אני חושב, ונתנו איש כופר נפשו, מחצית השקל בשקל הקודש. אתה חושב שצריך הכופר נפש, בן אדם צריך לתת מיליון שקל, בן אדם צריך לתת, לעשות גלגולי שלג, ובן אדם צריך לעשות סיגופים, ולהתענות, ולעשות... לא, מחצית השקל. אבל שבאמת בן אדם ייתן את זה, ויחזור בתשובה השלמה, כמו שהגמרא אומרת, טובה מרדות אחת בליבו של אדם ממאה מלכויות. עדיף מרדות אחת בליבו של אדם, שבן אדם מקבל על עצמו קבלה. זה עדיף מאשר מאה מלכויות, מאה סתירות לחי שהוא יקבל מאחרים, ומבפנים הוא לא נע ולא זע, לא, שום דבר לא זז. ככה אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, מחצית השקל, אני צריך את המחצית השקל. כתוב בתהילים, הולכה השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. היה פעם איזה מלך אחד, שמידי פעם היה לו איזה ג'וק. הוא היה אוהב להיות מאוד מיוחד. כל פעם היה עושה איזה משהו ככה ברמון שלו, והיה... מזמין את כל המלכים והדוכסים והרוזנים, הנה המלכים נועדו, שם היה מזמין אותם בערותו את עושר כבוד מלכותו. פעם אחת הוא אמר למשרתים שלו שהוא רוצה לעשות איזה מנורה מאוד, מאוד מיוחדת, נברשת מאוד מיוחדת. טוב, קרא לשר האוצר, אמר לו, תשחרר כל התקציבים שצריך, כמה שצריך, תיתן. בשביל הנברשת הזאת שתפאר את הארמון, והביא את טובי האומנים שיעשו את העבודה הזאת, והם עבדו על זה ימים ולילות, חודשים, עבדו על זה עבודה גדולה. כשסיימו, המלך הזמין את כל הדוכסים, את כל הרוזנים, רצה להראות להם את הנברשת הגדולה הזאת, ובאמת הנברשת הייתה תלויה, וכולם שם יושבים, השולחן מלא מפה לפה, ככה, אולם מלא. כולם יושבים עם הסלטים והבשר והמלצרים מגישים לכל אחד והשתייה כדת עם הינות שמה והכל. היה איזה עני אחד, איזה הולך עם סמרטוטים, ונקרע לו, החגורה שלו נקרע לו, חיפש איזה משהו, איזה חבל, הלך רואה למעלה החבל, תפס את החבל, קשר, חתך אותו, ולמטה זה היה החבל של הנברשת. הנברשת נפלה על כל השולחנות שם, הכל התנפץ, וישמע אחרי כל רעש גדול. כולם יהיו צועקים, מה זה? זה מורד מהמלכות, מי שעשה את זה? זה חוצפה, יש כאן ביזיונות, תתפסו אותו. העבדים הולכים, מחפשים, מוצאים למעלה איזה עני אחד, יושב ככה עם החגורה שלו, בודק עם החבל, מתדבר על החגורה שלו, לא.
שאלה תפסו אותו, אתה משוגע, אתה לא יודע מה שעשית. הוא לא יודע מה אתם רוצים ממני. ואם אותו למלך, הנה המורד, הנה הוא, מוות, מוות לזה. אדוני המלך, אני לא יודע מה רוצים ממני. אתה רואה לי, מה יש לי מכנסיים, נופלות לי המכנסיים. אני רוצה קצת איזה חגורה בשביל שתפוס לי. הלכתי, תפסתי, ראיתי חבל. אמר לו המלך, טוב, כמה עולה חבל? 5 שקלים. תביא 5 שקלים. כולם שם, מה המלך? תראה מה שהוא עשה לך. אבל הוא לא ידע מה שהוא עשה. הוא שום דבר, מה הוא לא ידע מה החיים שלו כלום. ככה אומרים, בן אדם יגיע למעלה לשמיים, יראה כמה חילולי שבת, כמה דברים לא טובים שאדם עשה. אתה יודע מה שזה עושה? השם ישמור. האלה אלוהיך ישראל, העגל הזה שעם ישראל עשו. אנחנו סובלים מזה עד סוף כל הדורות, התלכלכו עוד פעם בחטא של הנחש הקדמוני. עוד פעם נכנס לנו היצר הרע הזה, משגע את כולם, עד סוף כל הדורות. אדם יגיע פתאום למעלה לשמיים. כל הקטגורים יגידו, גזר דין מוות, תראו מה שהוא עשה, גזר דין מוות. דוד המלך אומר, לך השם חסד, כי אתה תשלם לאיש כמעשהו. הקדוש ברוך הוא ישלם לבן אדם, מה המעשה שרצית? מה רצית? חתיכת חבל, בשביל שיהיה לך חגורה? טוב, תשלם ככה, משהו קטן. אני לא צריך, אל תשלם עכשיו את הנברשת זהב, את כל הזה. ככה, משה רבנו התקשה, משה רבנו אמר, מה, איך אפשר שבן אדם ייתן להשם כופר נפש? אמר לו משה, הקדוש ברוך הוא למשה, אני לא צריך מה שאתה חושב. אני לא צריך את בנק ישראל בשביל שייתן לי פדיון נפש. אני צריך משהו קטן. תן לי איש כופר נפשו, אבל תן לי באמת את הרצון שלך, תיתן לי. איך אומרים במוסף של ראש חודש? זבחר, ביותם מקריבים לפניך, זבחר רצון לכפר בעדם. אומר החכם ששון מרדכי משה, לא כתוב שמה ביותם מקריבים לפניך זבחים בבית המקדש. ביותם מקריבים לפניך זבחר רצון. את הרצונות שלנו אנחנו מקריבים לפני השם. בן אדם רוצה איזה משהו, והוא פתאום חושב, רגע, אבל זה רצון השם. השם רוצה שאני אלך לשם. השם רוצה שאני אעשה את זה. השם רוצה שאני אדבר את זה. לא רוצה, אני לא מדבר. אני עכשיו זובח את הרצון שלי. עכשיו עקדתי אותו, שחטתי אותו. זה מה שהשם רוצה. ביותם מקריבים לפניך זבחי רצון. בטל רצונך מפני רצונו. זה הזבחים שלנו. וזה מתקבל לפני השם. זה רצון השם. הרב, אתה אמרת גם, אז בפרשת משפטים, אמרת שיש תוקע את המזבח לא תכבה, ולא שאתה בעשות חן. אמרת את זה, לא? תגיד 10 פעם. כהן זה, נכון, 12 פעם, נכון. 12. כהן זה כתוב, זה ייתנו כל העובר על הפקודים, מחצית השקל בשקל לקודש. אז אומרים, הגמרא אומרת, במסכת קידושין, לעולם יראה אדם עצמו, חציו זכאי וחציו חייב. עשה מצווה אחת, אשריו, הכריע את כל העולם לכף זכות. עשה עבירה אחת, אוי לו ואוי לעולם. הוא הכריע את כל העולם לכף חובה. אז אומרים, רגע, אז אם עשיתי מצווה אחת, הנחתי תפילין היום, זהו, הכרעתי כבר את כל העולם לכף זכות. שמה אני צריך אחר כך לעשות עוד מצוות? רגע, אולי לפני שעשית את המצווה הזאת, עדיין לא הכרעת בכלל. המצווה הזאת הייתה מצווה לפני הקו זכות. עכשיו הכרעת את הקו זכות. טוב, עשיתי את המצווה הזאת. לא, אולי עדיין לא הכרעת. אולי המצווה הזאת שתעשה עכשיו היא שתכריע. וכן על זה הדרך. וכן על זה הדרך. כל מצווה, לעולם אני אומר שכל, לעולם, ככה כתוב, לעולם יראה אדם עצמו. לעולם, תמיד. אפילו שתעשה מיליון מצוות, תמיד תראה. למה? כי כנגד זה, יש אנשים שעושים עבירות. הם מתאים את הקו זה לקו חובה. אתה עושה מצוות אשריך, יש אנשים גם שעושים עבירות. עכשיו, כתוב, כל העובר על הפקודים, כתוב שמי שלעולם יראה אדם עצמו, חציו חייב. אם עשה עבירה, מכריע את העולם, הוא וכל העולם לכף חובה. שם ישמור, כמה צרות יש בגלל שאדם עשה עבירה, הכריע עכשיו את כל הכף לכף חובה. אז כל העובר על הפקודים, שבן אדם בא לעבור על איזה פקודים, על מצוות השם, אז הוא צריך לקחת מחצית השקל. תשקול עכשיו שכל העולם הוא חצי חצי ותראה, אל תעבור על הפקודים. אתה מזיק לא רק לעצמך, אתה מזיק לעוד אנשים אחרים, מסכנים אנשים בבתי חולים. זה בגללך, בגלל שאתה עושה שטויות. תתחזק. אומרים, רבי למלך מליזנסק, עליו השלום, זה היורצייט שלו בכף א' באדר. החסידים עושים גם באדר א', גם באדר ב'. זה השבוע. אז הוא היה אומר, רבי למלך מליזנסק. אז הוא אמר לבן שלו, אתה יודע למה אנשים באים אליי, בשביל שאני אתפלל עליהם לרפואה ולישועה ולפרנסה? הוא אומר, בגלל שאנשים יודעים שאני עושה הרבה עבירות.
אז אני כל הזמן מכריע את העולם לכף חובה, אז אני אשם על הצרות שלהם. אז הם באים אליי, אומרים לי, רבי, תתפלל, תתפלל, אתה אשם, אתה עושה עבירות, תתפלל. היה אומר רבי מלך מניזנטק, אבל אדם ידע, אדם עושה מצווה, מכריע את עצמו וכל העולם לכף זכות. עושה עבירה, השם ישמור. ויש לנו בהמשך, ויתן אל משה כחלותו לדבר איתו. כתוב כחלותו, כחלתו, מלשון, קלטה, נחשפה וגם קלטה נפשי לחצרות השם. אדם צריך נחשפה, שיהיה בבחינה הזאת שנחשפה וגם קלטה נפשי. זה יהיה הרצון שלו, הרצון הפנימי, וכשיש את הרצון הפנימי, אז זה מוביל את האדם. ככה נפש החיים אומר, בחיים המערשה מביא את זה במסכת מכות. בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו, כשאדם רוצה משהו, רוצה משהו טוב, אז מהשמיים יסייעו בעדו. בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו, ככה זה. וכל המקבל על עצמו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. כשבן אדם קיבל על עצמו עול תורה, ברגע שהוא קיבל עול תורה, אז כבר מורידים לו דאגות של דברים אחרים. מורידים לו אוטומט, בדוק ומנוסה. ויתן אל משה כחלותו. בן אדם צריך את הרצון, צריך להבעיר כל הזמן. כמו שאמרת, יש תמיד תוקל על המזבח. להבעיר את האש הרוחנית, להבעיר את האש, את הרצון הטוב, להבעיר אותו ולכבות את השטויות, את האש של היצר הרע. אין מים אל התורה. המים של התורה מכבים את היצר הרע. לפני חצי שנה בערך, אז בא, היה איזה משהו עם רב חיים קניבסקי, שסיפר את זה הנכד שלו. הנכד בא וסיפר לרב חיים קניבסקי בהתפעלות. מה היה שם? היה איזה חייל, לא זוכר את השם, שכחתי, באיזה מחנה סמוך לבאר שבע. לא כל כך סמוך, בערך שעה נסיעה. מחנה צבאי, לא שדה תימן. ויום אחד, ערב אחד, המפקד אומר לו לאחד החיילים, קח אותי עם המסעית לבאר שבע, אני רוצה ללכת לקיוסק, לקנות סיגריות ולחזור. אז הוא אמר למפקד, אני לא יודע בכלל לנסוע במסעית, אין לי רישיון למסעית, רישיון לרכב, לא מסעית. אמר לו, תיסע, מה אתה עכשיו באיזה? הוא אומר לו, אבל אין לי רישיון. הוא היה נוקשה המפקד. אמר לו, אוקיי, אתה פה שבת, אתה לא יוצא. וזה היה עונש, אז הוא ראה שהבן אדם סלע, לא מבין, והוא לא רצה לסבול. אמר לו, טוב, תן לי לעשות כמה סיבובים פה במחנה, לראות שאני תקשר טוב עם המסעית. אם אני יודע, בבקשה, אקח אותך. ניסה, ראה שבסדר, הולך לו, אמר, טוב, בסדר, תעלה. נסעו. נסע לבאר שבע, קנה סיגריות, בחזור, הוא ראה שהמסעית מתקשרת איתו טוב, הרביץ, נוסע, ובאחד הסיבובים, המסעית צטטה על הצד הימין, המפקד מת במקום, והוא תקוע. הזמינו עזרה, הזמינו זה, באים שוטרים, הלו, רישיון, רישיון על רכב, אין לך רישיון בכלל, ישר לכלא, זה א' כל. והוא מסכן, ו... מה שהוא אומר, אדוני, סיפורים אתה יכול למכור מכאן ועד אוסטרליה, אבל אף אחד לא יאמין לך, הוא מת, אף אחד לא יאמין לך, אתה יכול להגיד הרבה דברים. טוב, אבא שלו שילם הרבה כסף בשביל להוציא אותו בערבות עד המשפט, והוא התחזק מאוד בימים האלו שהוא היה שם במעצר, התחזק מאוד, היה בכלל רחוק מתורה ומצוות, וזה לא פשוט. זה הריגה, זה לפני רצח. אדוני, אתה תשב כמה שנים טובות. הוא התחזק מאוד ורצה, החליט שהוא רוצה ללמוד בישיבה. הוא רוצה לשבת וללמוד. זהו. תפס אותו העניין הזה, אני הרגתי בן אדם, אני... הוא ביקש לבוא לרב חיים קניבסקי. אז הוא בא לרב חיים קניבסקי. אז רב חיים קניבסקי שאל אותו, ומה אתה רוצה? אז הוא אמר לו, אני רוצה ללמוד. אז הוא אמר לו, כל המקבל על עצמו על תורה, מעבירים ממנו על מלכות ועל דרך ארץ. אם אתה מקבל על עצמך על תורה, אז אל תדאג. יהיה לך סייעתא דשמיא. הוא לא יודע מה הוא מדבר. מה אתה רוצה? אני עכשיו מתוסבך, לא יודע. כמה שנים הולך לשבת בכלא, אתה מדבר איתי, מקבל סייעתא דשמיא, תכלס. הנכד אמר לו, אל תדאג, יהיה בסדר. אתה רציני מה שאתה קיבלת על עצמך? כן, רציני. טוב, חודש לפני המשפט, הוא קיבל זימון,
ולפי הזימון כבר ידעו, העורך דין שלו אומר לו, תשמע, הולך לך להיות, הולך להיות שופט שמה, שופט הזה. אם הוא רואה בן אדם עם כיפה על הראש, לא משנה איזה צבע הכיפה ואיזה גודל, הוא ייתן לו את העונש הכי קשה שיכול להיות. הוא כזה אנטי, אחי, ש... כי אתה נפלת עם שופט קשה מאוד. טוב, הוא ביקש שוב פעם להיכנס ברכה לרפיים קניאבסקי, ואז הוא אומר לו, הרב, ככה וככה, ואם אני אבוא עם כיפה, אז אני עלול לסבול. מה לעשות? אז הוא אמר לו, אתה רוצה סייעתא דשמיא? הלך עם כיפה. אמר לו, הרב, אבל אני עלול לסבול. אמר, אז הלך בלי כיפה. אבל תדע לך שמי שהולך בלי כיפה, אז גם לא מובטח לו סייעתא דשמיא. ואמר, טוב, הרב אמר, אני הולך, באש ובמים. והגיע, הוא יושב בבית המשפט, והשופט ההוא, הנוקשה, הוא יושב, ו... מתחיל לשפוט את אלה שלפניו. והגיע התור שלו, ופתאום הטלפון של השופט מצלצל, מעשה שהיה. והשופט קורא משהו, הוא היה צריך לקום מיד, חמותו קיבלה איזה אירוע, הפרמדיקים של מד"א צלצלו, ואמרו לו, תבוא דחוף. והוא היה צריך לעזוב מיד את המשפט, והוא יושב שם בבית המשפט. טוב, המשפט נעצר. הוא הלך, ונכנס שופט תורן. נכנס שופט תורן, מסתכל בתיק, אומר לו, כן, תגיד מה יש לך להגיד. ואז הוא אמר, המפקד שם היה אדם מאוד קשה, והוא שכנע אותי, הוא אמר לי, אז הוא אמר לו, זה סיפור יפה, אבל אתה לא יכול, אין לי מישהו עכשיו שיכחיש את זה. אז הוא אמר לו, אני יכול להביא עדות אופי, שיעידו על המפקד ההוא, כמה הוא באמת אדם קשה. כמה באמת לא היה שייך להתווכח איתו, וכשהוא מבקש משהו, אז תתווכח עם הסלע. אז השופט אמר לו, טוב, אז אם ככה אנחנו נעשה המרה, אמיר לו 10,000 שקל, והוא יצא בלי לשבת חודש. בלי, זהו. כשהוא סיים את המשפט, אז נכנס השופט ההוא, והפרמדיקים של מד"א סתם ניפחו לו את העניין שמה, והוא יכול להמשיך לשפוט. אז בא הנכד לרב חיים קניאבסקי ואומר לו, סבא, תראה, הוא בי יושב בבית המשפט, כשהגיע התור שלו השופט יצא, כשהוא סיים השופט נכנס, אז רב חיים קניאבסקי אומר לו, אני לא מבין מה אתה מתפעל בכלל, מקבל על עצמו על תורה, מעבירים ממנו על מלכות ועל דרך ארץ, זה לא משחק מילים, זה מציאות, מי שמקבל עול תורה, אז הקדוש ברוך הוא מסדר לעניינים, יש לו סייעתא דשמיא. זה מציאות, אתה מספר ואתה מתפעל מדברים, אבל צריך לחיות את האמונה הזאת. וזה מקבל על עצמו, זה הוא ייתן למשה ככלותו. זה נחשפה וגם קלטה נפשית. יש לנו את הימים האלו, את הלילות האלו שאנחנו יושבים ולומדים. היום, כל היום שבן אדם עובד, בן אדם אוכל, בן אדם מתעסק, מה התכלס מהיום? זה השעה הזאת שאתה יושב ולומד. זה השעות האלה שאתה יושב ועוסק. זה מה שנשאר, זה מה שמלווה את האדם, לנצח. וכמו שבן איש חי אומר, היה זה אדם אחד, מספר לילד שלו, 10 עופות היו על הגג, 10 עופות על הגג. בא אחד עם חץ וקשת, בא אחד עם חץ וקשת, ירה שם על 4 יונים, הרג אותם והשאר ברחו. אז האבא שואל את הילד שלו, כמה עופות נשארו? אמר לו, 4. אמר לו, למה? 10 היו, הוא הרג 4. כמה נשאר? אמר לו, 4. 6 עפו, הם לא נשארו. מה נשאר לו? נשאר לו 4. אומר הבן איש חי, תדע לך, מה שנשאר לאדם, עף, הכל עף. העבודה עפה, המשכורת עפה, הכל עף. מה נשאר לאדם? מה הנצח של האדם? זה התורה והמצוות, זה המעשים טובים שיש לנו, השם יזכנו. ברוך ה' לעולם. 3:30 יום.